כן, הלאה. התחלתי לראות מה מקרה בספר שם, ואז... מזל רע. טוב. שרק התחלת להמשכת, הייתי צריך להמשך. לא, זה כבר ספר ועוד יום. והגעתי שם לאיזושהי פסקה שרשום, יש אני, כאילו, ואני, מפה יש את הרוצה. תעשה טובה, תגיד מה השאלה שלך. אני רוצה להסביר, כאילו, אני לא יודע... מה אתך כתוב בספר? שנייה, תתן לי 30 שניות, כי אני לא יודע איך לסבור. טוב, אוקיי, אוקיי, דבר עוד 30 שניות. אני יכול לעשות שיחת טלפון? אוקיי. טוב, נו. ואז כאילו יש אני ויש משהו לפני אני, נכון? נניח. ואז אני פתאום יושב לי ואני אומר רק שנייה, שנייה. אני יכול להיות לפני אני מה? שנייה, שנייה, שנייה. התחלתי להרגיש, אני אומר, שנייה, בואו נעשה, נתחיל כאילו דמיין. דמיון. יש אני, יש כאילו את התחושה של הקיים, ויש לא אני. לא, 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 פספסת. מה פספסת? המצלמה זה לא אני, בסדר? לא, אני אחדד לך. האני, יש מקביל אליו לא אני. לפניו יש אין הבדל בין אני לא אני. אתה מבין את ההבדל? יש אני, ויש לא אני. זה אותו רמה, אותו היררכיה. הלא אני הוא לא לפני האני. אז אני לא הגעתי. הבנת מה אמרתי? לא. אז למה אתה לא מקשיב? אתה מבין למה אני לא יכול לתת לך תשובות? תקשיב עוד פעם. יש אני, ולפניו זה לא לא אני. זה לא נכון. יש אני, ומקביל אליו לא אני. אני, לא אני. זה באותו רמה. כן. לפניו יש אין הבדל בין אני ללא אני. אם שניהם באותו מקום בזמן. בסדר, שנייה. לא באותו מקום בזמן. אז אני פתאום חוויתי משהו. אבל בתוך המקום בזמן. מקום, מקום, זמן, זמן. אני, לא אני, זה מקום וזמן אחר. אני, עכשיו פה, לא אני, עכשיו שם. אני אגיד לך מה במקום בזמן כל הזמן. נכון, אבל זה לא לפני האני ולא אני. בואי נעני כמה פתאום אני כאילו... אבל יש לי שאלה לגבי זה שנייה, עכשיו? אם אני במקום זמן אחד, ואני במקום זמן אחד, ולא אני במקום זמן שני, אז איך אתה חווה את האני? אין לא הבנתי. זה כמו תשאל, איך אתה חווה זמן במקום? נכון. יפה, זאת התשובה. שאלה אחרת, הלאה, תמשיך. לא, אבל אתה צריך לדייק. בסדר, שנייה, אבל אני רוצה לך את החוויה שלי, וכדי לראות אם אני סתם עושה דמיונות או שזה... זאת שאלה דרך אגב. פתאום, שעכשיו יש, נגיד, זה אני, כאילו מאחוריי, משהו שאני לא יודע להגדיר, לפני אני, שנייה, אני אומר לך מה אני מרגיש, כאילו, אין כלום, אין משהו להגדיר, אין זמן, אין מקום, לא יודע מה כלום, ויש את מה שיש. ואז כאילו... אחרי. כן, אחורי אני. יש אני רוצה, ויש אני, מאחורי אני כאילו... לפני. לפני לא מבחינת דוד, נו, לפני. לפני אני כאילו... לא רוצה להגיד, כלום לא, כי אי אפשר להגדיר את זה בכלל. חושך, בסדר? לא, לא יודע איך להגיד. טוב, טוב, הלאה. ואז, כשאני בא כאילו מסתכל על המצלמה, נכון, יש פה מצלמה, יש אני רואה את המצלמה, אבל יש לי גם את זה שאין כלום שם, כאילו... לא, לא שם, לא שם, מאחורי הכל, גם מאחורי המצלמה. בואי אגדיר את זה למשהו יותר טוב. מה, הפכת להיות אלוהים? שנייה, עכשיו יש לי פה, עכשיו אתה תיתן לי מכות, תצבוק אותי, נכון? כן, כואב לי. אבל ההוא שם לא כואב. לא נכון. לא נכון. לא מרגיש, ככה תחושה שלי? לא, זה לא נכון אבל, כי ההוא שם... אין אצלו הבדל בין אני ללא אני, אבל זה לא אומר שלא כואב, אולי זה רק כואב, אולי זה כל הזמן כואב, אולי זה לא נכון. אין לך מה, אני לא יודע מה אתה... בסדר, הבנתי. פתאום אני מסתכל, אז אני אומר, יש פה כאילו... אוקיי, אז מה השאלה? מה זה? מה זה? זה פתאום כאילו, זה עוד איזשהו... זה בעיקר תפיסה. כמו שפעם הייתי כאילו, יודע, מתבונן, צופה, פתאום יש כאילו... אתה צופה, אתה צופה והוא שלא צופה. פתאום יש לי תחושה, נקרא לזה רשימו של משהו, אי אפשר להגדיר. עד היום, בוא אני אחדד לך מה עובר עליך. עד היום, כשנולדת, סתם, אחרי שנולדת, אמרת אני זה הגוף שלי, הסיפורים. בסוף למדת מה שלמדת, ואז אמרת אני זה המתבונן. עכשיו, אחרי כל כך הרבה זמן שאני מתווכח איתך על הנושא הזה, הפעם הראשונה כמתבונן, הצלחת להבין שיש משהו לפני המתבונן שהוא לא מתבונן. פעם ראשונה שנכנס לך, וואלה, יש משהו לפני המתבונן. המתבונן הזה הוא לא כל כך ראשון. כי אם יש מתבונן, אז יש אני ולא אני, אז יש משהו לפני שניהם. נכון, אז הנה, ברוך הבא, עכשיו התחלת להסתכל לפני המתבונן. יפה, עכשיו תתבונן עוד מהזווית שלך אחורה.
בדרך של אלימינציה, מה זה לא, זה לא זה, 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 ולאט לאט אתה מבין יותר טוב מה זה כן. עד שבסוף תראה כלום. יש שם התבוננות? אין שם ישות מתבוננת, אבל יש... לא, עוד פעם פספסת. מה פספסת? כל פעם שאתה מגדיר אותו, טעית. כי אם אתה אומר אין שם, אבל אין שם הבדל בין אין שם ליש שם. לא מסובך, פשוט. אני, לא אני. מעני, לא אני, יש, טוב, לא, סיפורים. לפני אני, לא אני, אין הבדל בין אני ללא אני. כאילו, אני קורא לזה שאין הבדל בין אני ללא אני, וגם זה לא נכון. למה גם זה לא נכון? כי אצלי יש הבדל ואין הבדל, ולפני הלא אני, ולפני, כאילו זה משהו שממנו עשוי העני והלא אני. זאת אומרת, יש משהו, כאילו כמו יש חומר אחד, שממנו עושים אני, ממנו עושים לא אני. כאילו כמו מפעל כזה, פה מייצרים את אני, פה מייצרים את הלא אני. זה יוצא את האחד? מה לא, אתה נמצא לפני, לפניהם. תראה, מה זה אני? אני זה רק תחושה. זה התחושה. מאוד זה יכול להיות שאתה תגיע למצב, דוגמה, אתה תסתכל עליו, ואומר, רגע, זה אני, זה אני. היו בסרטים, נגיד, לדוגמה, שמחליפים לך את התודעה, ואומר, אבל זה אני, זה אני, לא, שלא ירביץ לעצמו, זה אני. דוגמה. ונגיד, עכשיו דוגמה, עכשיו, נגיד שאת, מה זה אני? אני זה רק הזדהות, זה רק תחושה, זה אני, זה עכשיו. עכשיו, התחושה של האני והלא אני, היא עשויה ממשהו, כאילו יש איזה חומר גלם, שבו יש צורה של תחושת אני, וצורה של תחושת לא אני. אז מי אני באמת? כאילו, במה אני עשוי? אני עשוי ממשהו ששם עוד אין הפרדה של אני ולא אני. אבל כאילו, יש לי, זה מעין, אני הדבר... להגיד לא כואב לו, כן כואב לו, זה לא נכון. להגיד לא כואב לו, זה לא נכון. להגיד כזה גם נכון, אין שם אני ולא אני. אין שם אני ולא אני, לא שכת את זה. עכשיו, אתה בפעם הראשונה... אז מי אני? מי אמר שיש? מה זה מי אני? מה זאת אומרת מי אני? אם יש, אם זה מגיע, יש את השלב של... את כלום בצורת משהו. אני תלך, את כלום בצורת משהו. מה שאני יודע? את כיסא מדבר. ראית פעם כיסא מדבר? אני ראיתי, הנה עכשיו, כיסא מדבר. ראיתי. הנה, כיסא מדבר. וזה תחושה מעניינת. כאילו... ופתאום אתה יודע, זה קצת פעמים... אתה קיבלת זווית חדשה. עד היום אתה היית בהתבוננות של הצופה. אני המתבונן, אני הצופה, ואני צופה בהכל. לא נכון. אני ולא אני זה שניים, ויש לפניו את ההבדל. מה זה מודעות? מודעות זה תחושת אני. מה זה מודעות? נגיד שמודעות זה לפני אני ולא אני. נגיד שיש מודעות לאני ומודעות ללא אני. נגיד, נניח, אני כבר מכיר את המשחק, אז יש מודעות של אני ויש מודעות של לא אני. אז אם יש מודעות, יש גם חוסר מודעות, אז מי אתה? אתה לפני המודעות ולא מודעות. נגיד שתגיד, יש מודעות של אני, ומודעות של לא אני. אז מי אני? אני המודעות. לא נכון, כי אם יש מודעות, אז גם יש אין מודעות. אז מי אתה? אתה לפני, יש מודעות, אין מודעות. רק כאילו את אותו דבר, רק חלפת אחורה. מה הדבר שאתה הכי מזדהה איתו? ההיפוך שלו, חבר אותו, זה. כתוב את זה בספר, קח את הדבר, את ההפך, חבר, זה המהות. עכשיו יש להם פה לוח, אתה לא סרטט. יש לוח. מה החיסרון ביהיה לוח? כי אז הוא התלונן שאני מסביר לו פשוט מדי. אתה מגלל את הסודות. כן, אתה צריך לדעת מצב שהלוח בראש. אני יותר קשה שוב. אתה לוקח משהו, הופך אותו, מחבר אותו לאותו זמן ומקום, וקיבלת את המהות שלו. אבל תמיד יש... עוד פעם, אתה לוקח משהו, לוקח... חושי. דוגמה, אני. נו. דוגמה, כיסא, נגיד ספר. ספר, ספר. מה ההפך שלו? אין ספר. תראה, אני רוצה לדעת מה המהות של הספר. איך יודעים מה המהות? מאוד פשוט, לוקחים את הספר. מה ההפך שלו המוחלט? אין ספר. אין ספר. עכשיו, תנסה לדמיין ספר ואין ספר, באותו מקום, באותו זמן, זה המהות שלו. קח את הדבר, פלוס ההפך שלו, חבר אותו לאותו אחד, זה המהות. אז כמו שאתה לוקח... אין שום מהות. אז זה כאילו מבטל אותו. נכון, מבטל את הצורה שלו, לא, לא. כן, כן, לא אותו. זה כמו ב... לא אותו. אתה במתמטיקה, כאילו... מקשיב. לא אותו, את הצורה שלו. כן. הבנת? אתה רוצה לדעת מה המהות שלך? כך אני, כך לא אני, חבר בבת אחת, מה קיבלת? זה המהות שלך. אבל גם למהות יש שיפור. נכון, נכון, רגע נכון. אז זה עד אין סוף. גם נכון ולא נכון. אז אין מהות אחר. תקשיב, לא נכון. אתה מתכוון לומר אין מהות ראשונה, לא אין מהות אחת. אולי יש אחת עד אין סוף. למה אתה אומר אין מהות אחת? אתה מתכוון לומר אין מהות אחת ראשונה. נכון? נכון.
תשובה, אם אתה באמת תבין את מה שדיברנו, אתה בסוף קודם כל תגיע למהות אחת ראשונה. המהות האחת הראשונה היא המקום שבו אין הבדל בין המהות לצורה. שלום, אין הבדל מהות לצורה. יפה, עכשיו סיימנו. כי עכשיו כל מהות היא כבר תהיה זהה לעצמה. לא, כי כל מהות היא כבר זהה למהות הקודמת. אז מצד אחד זה, אז מצד אחד זה מהות יותר ראשונה. ראשונה ועוד ראשונה, ולא ראשונה, סליחה, זה מהות אחת. שמתגלגלת? יש לנו מהות אחת. כמה צורות? יש מהות אחת, ולפניה עוד מהות אחת, לפניה עוד מהות אחת, לפניה עוד מהות אחת. אבל מצד האמת, ההגדרה של המהות הזאת, בדיוק אותו הגדרה, אותו מהות. אז קוראים לזה ראשונה. אבל זה גם ראשונה וגם לא ראשונה. טוב, זה הבנו אותו? טוב. ומה עכשיו אני עושה מפה? שיהיה גם... תמשיך לחפור. פטיש. מה זה מה אני עושה? לאיפה אתה רוצה להגיע? לא יודע. יפה, אז אין שאלה. מה זה מה אני עושה מפה? לאיפה אתה רוצה להגיע? מה אתה עושה מפה? הולך, שותה בירה, הולך לים. מה זה מה אני עושה מפה? לאיפה אתה רוצה להגיע? מה אתה רוצה? לא, כי זה פתאום משהו, לא דבר. מה שפתאום כאילו הבנתי כביכול, זה פתאום קרה לי שקראתי בספר, אז פתאום... זה לא פתאום קרה לך, לא, לא, לא. לא, הנה, הנה, רגע, חבר. אני לא התכוונתי לזה, התכווננתי, זה... טוב, תני לענות. הוא חתר למשהו אחר, שהוא שאל מה אני עושה מפה, הוא בעצם מתכוון לומר איך אני יכול להתקדם אחרי לפה שהראיתי, אז הוא אומר, כי איך הגעתי לזה פתאום? לא, אתה לא הגעת לזה פתאום. אתה הגעת לזה בעקבות התבוננות, שקראת משהו ספציפי, והחלטת להתעמק בו במקום חדש, ולכן אם אתה תעשה את זה עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, אתה בסוף תגלה דברים חדשים, עד שתסיים. יש סוף, והסוף אתה תגיע אליו אם תרצה. תלוי בך, שב. את אותו התבוננות, רגע, ככה, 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 בימנו, זהו. כשאתה מבין את המהות, אז אתה מבין שאתה אמור... ומה הסברתי לא נכון עכשיו? כי אם אני אומר, ובסוף בינגו, אז עוד פעם מוגדר, אז עוד פעם יש הפך. לא, אני קורא לזה בסוף הבנת בינגו, באמת, בסוף לא הבנת, בסוף הגעת למצב מסוים. לא משנה, בסוף הוא תמיד שואל, הוא תמיד נתפס, זה שלא תמיד, הרבה פעמים... ממש הוא ללא הגדרה. לא, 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 לא. אתה מדבר על איזשהו פתאום הגדיר, ואז אתה עושה עוד פעם. למה? זה מה שהוא רצה לשאול. בסוף הוא רצה למשוך לזה. לא, רציתי לשאול משהו אחר. אתה בסוף שואל, ואיך אני יודע שזה אז? זה תשובה, אם אתה עדיין מגדיר זה לא זה. ההבדל של בין להבין מה זה... אז הנה, תיקנתי לך, אז הנה כבר תיקנתי, זה לא להבין, להבין זה חיצוני. אני אומר לך שאתה תהפוך להיות הדבר עצמו, ואז גם אם אתה גם לא יודע שאתה... ואתה גם לא יודע שאתה הדבר עצמו, ואז זה. בסדר? זה מה שרציתי לשאול. כי אני הגדרתי את זה כחיצוני לך, ואז הבנת, שניים, ואז ראית, שניים. זה ככה קוראים לזה. למה אתה קורא לזה? ואז אתה בלבלת אותי לא... ככה, והנה, סלע, אתה ראה, הנה, עבדתי עליך, זהו. אתה עבדת עליך. יש לי עוד שאלה קרה. על זה?